אולי בכתבה של ניר דבורי. קיבוץ נחל עוז בסוף השבוע. רובוט מאבטח את גדר היישוב, מסייר לאורכה. עכשיו, כשביישובים בעוטף עזה כבר אין אבטחה של חיילים. ברקע, בתי העיר עזה. רובוט אוטונומי מתוצרת חברת תעשיות רכב רובוטי הישראלית, נשלט מרחוק, נושא מצלמה ואמצעים לפיזור הפגנות, שיכול להחליף את השומרים, לזהות חדירה, להתריע ולעצור את המפגע. בעתיד הוא גם יוכל להיות חמוש. תושבי נחל עוז בודקים בימים האלה אפשרויות שונות, כיצד להבטח את הקיבוץ לאור החלטת הצבא, להוציא את שמירת החיילים מיישובי העוטף. חלק מהנושא של אולי חיסכון בעלויות וגם הנושא של ביטחון יתר לתושבים ולאנשים, זה הרובוט הזה שיכול לחסוך מאיתנו בסבירות גבוהה להוציא תצפיתנים או להוציא שומרים. אנחנו מעוניינים שהרובוט יוכל לעשות מסלול קבוע מנקודה לנקודה, יוכל להגיע לנקודות תצפית, לצפות על האזור. הוצאת האבטחה וההחלטה לפנות את בסיס צה"ל בכפר עזה מדאיגה את התושבים, והם ממהרים לשגר היום מכתב למפקד פיקוד הדרום. נוכחות החיילים בכפר עזה הייתה במשך כל השנים רכיב משמעותי בחוסן התושבים אל מול הר הגעש העזתי. ההחלטה לפנות את הבסיס הצבאי הממוקם כמעט 30 שנה בתוך קיבוץ כפר עזה היא טעות נוספת המצטרפת למגמה מדאיגה של צמצום מרכיבי הביטחון ביישובים הסמוכים לגבול. אני מבקש אותך להימנע מצעד בעייתי נוסף זה. רובוטים מאבטחים פועלים כבר מספר שנים מסביב לגדר המערכת ברצועת עזה. זה מצמצם את סיכויי ההיפגעות של החיילים. בצה"ל מבינים שלא רק ביטחון אלא גם תחושת ביטחון בקרב התושבים חשובה, ולכן מגבירים את הסיורים בתוך היישובים, הוספו מצלמות ואמצעי תצפית והתראה כדי לאתר ניסיונות חדירה ופיגועים. חינוך עכשיו בפעם